מקצועות הבריאות, בתוך מערכת הבריאות, הם לא דבר מובן מאליו. אתם עובדים בתוך המערכת כמעשה של יום-יום, אבל אתם מוקפים מסגרת, מסגרת מאוד קפדנית ושחשבו עליה מראש. ואני אתחיל עם החלק הכי אולי בסיסי של המסגרת הזו, ולשאול אתכם האם מקצועות הבריאות כולם שייכים ומוכנסים לתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי. יש כאלה שעושים כן, יש כאלה שעושים לא. מה זה מקצועות הבריאות? אז מקצועות הבריאות זה הגדרה, כן? זה הגדרה שפעם, שהיא אולי טיפה פוליטיקלי קורקט, פעם היו קוראים לזה מקצועות פארה-רפואיים, וזה סל מאוד גדול, שמכיל די הרבה מקצועות, וחלקם, חלקם הגדול, אבל בהחלט לא כולם, הם בתוך, מנויים בתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי. מישהו רוצה להגיד לי דוגמאות של כן ושל מה לא מנוי בתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי? ריפוי בעיסוק, אין. אוקיי, שומעים? אני אוהבת גם לזוז. לא, אני חושבת שזה עובד. זה עובד? כן. פיין. אוקיי, ריפוי בעיסוק, אין. תזונה, אין. פיזיותרפיה, אין. מה אאוט? ארגונומיה. איזה תקשורת? בפנים, ודאי. תרפיה באומנות. אני אומרת, מה אאוט? כבר עברתי לאאוט, אמרו לי, ארגונומיה, אוקיי? אז חלק מהמקצועות הם בתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי וחלק בחוץ. הסיבה לכך יכולה להיות או שהמקצוע עדיין התגבש כמקצוע בשנת 95 כשחוקקו את החוק ולכן הוא לא נכנס כמקצוע, או לחלופין שלא היה לו לובי חזק וכל מיני סיבות. מה המשמעות של להיות בתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי ומחוץ לו? תודה, אנשים פה מאוד מעשיים. כן, זה נכון. החסות של חוק ביטוח בריאות ממלכתי היא חסות שמאפשרת את קו החמצן לכל מערכת הבריאות ולכל המקצועות בריאות בתוכה, כולל לרפואה ולסיעוד. ומדוע? כי אצלנו יש חוק ביטוח בריאות ממלכתי אוניברסלי, בניגוד למשל לאיזה מדינה שאתם מכירים שאין את זה? ארצות הברית, תודה. כל הכבוד לי. ולכן כל מה שבתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי הרבה יותר נגיש והרבה יותר זמין לאוכלוסייה. פעם אחת, כי ישנם שירותים מחוץ לסל שהם מאוד יקרים ולא כל אחד יכול להרשות לעצמו, ופעם שנייה, עם יד על הלב, אם אני יכול לקבל בחינם, so called, שירות בכלל לא רע, והיושבים בחדר הזה נותנים שירות בכלל לא רע ומקצועי, למה שאני אשלם אפילו שקל? לכן לכל מי שבחוץ למערכת הבריאות, סליחה, לחוק ביטוח בריאות ממלכתי, די קשה להתקיים. ומה הראיה? הראיה למשל היא הלובי המאוד חזק של חברות תרופות כל שנה בכנסת, שמנצלות כל דבר, כולל את הסושיאל מדיה, כדי להכניס את התרופה שלהם או את התכשיר שלהם לתוך סל כן, לתוך סל הבריאות. וזה לא היה עד כדי כך, אלמלא הם ידעו שברגע שה-you're in, כן, prosperity comes, אתה, הכל יהיה בסדר כבר. בסדר, אני רואה את המשתלי. אוקיי, אז מה עושים, אנחנו עדיין בתוך אותה מסגרת, מה עושים מקצועות שהם לא כל כך באותה מסגרת, הם נידונים להיות מחוץ לגדר? אז מסתבר שמערכת הבריאות מוצאת את הפתרונות שלה, ובשביל זה יש לנו את מה שקוראים ביטוחי הבריאות המשלימים. הקהל רוצה, והקופה שרוצה את הקהל, מנסה לאפשר לו כמה שיותר מרחב. נכון שזה לא יהיה בחינם, ונכון שיש טענות שזה לא לחלוטין שוויוני, אבל בשב"ן היום מצויים כמה אחוזים מהישראלים? עוד לא 100, אבל מאוד קרוב, תלוי בקופה וכולי, הממוצע הוא 80, כללית קצת פחות, מכבי קצת יותר, אבל מעל 80% מהאוכלוסייה מצויים שם. אוקיי. ולכן השב"ן או השירותי בריאות משלימים מעניקים לנו שתי הרחבות לחוק ביטוח בריאות ממלכתי. פעם אחת הם מעניקים לנו מה שקוראים supplement services, אוקיי? ופעם אחת הם מעניקים לנו מה שקוראים complement services. מישהו יכול לחשוב על ההבדל בין שני הדברים? supplement services זה שירותים משלימים. אנחנו נותנים ממה שיש בסל, אבל יותר קלאסי התפתחות הילד. יש לנו עד X טיפולים של התפתחות הילד בסל, ואם אתה יש לך את הביטוח המשלים, ניתן לך עוד Y טיפולים.
complement services, זה דברים שלא היו שם בכלל ואנחנו מכניסים פנימה, כמו למשל רכיבה על סוסים. הבן שלי, שלחתי אותו לרכוב על סוסים, הוא מאוד מאוד נהנה. אני לא בטוחה שהיה להם את ההכשרה המתאימה לתת את כל החוויות הרגשיות והעוטפות שהיו מסביב, אבל מהסוסים הוא נהנה, ואני גם נהניתי לראות אותו. אני לא עולה על סוס, לא משנה מה תעשו לי, אבל נהניתי לראות אותו. אוקיי? אני חוזרת טיפה אחורה, אני לא אחזור על זה, אבל מה שאנחנו נעבור היום זה את המסגרת החוקית לפעולת מקצועות הבריאות, את המקום של מקצועות הבריאות בטיפול בחולה, המקום היום, בניגוד למה שהיה לפני לא הרבה שנים, ואם יהיה לנו זמן, גם את החבות החוקית. נכון. תודה. את החבות החוקית של מטפלים בכלל, ואתם בכללם בחוק ביטוח בריאות ממלכתי. אוקיי, אז הנה המקצועות שהם אין. אוקיי, ודיברנו על זה שמי שלא אין עדיין יש לו זכות קיום, כי אנחנו משלימים את זה בשירותי בריאות משלימים. אוקיי, אז מה נותנת לנו המסגרת החוקית מלבד זה שאנחנו יודעים שהאוכלוסייה זכאית וצורכת בלי עין הרע את השירותים הללו של מקצועות הבריאות? קודם כל, ברגע שאתם תחת גג חוקי, ישנה הסדרה של הרגולטור. והרגולטור, או בשמו הישראלי, משרד הבריאות על אגפיו השונים, עושה עבודה בכלל לא רעה ודי יסודית כדי להכניס תוכן במסגרת המקצועית הזו. אז בואו נראה מה למשל עושה משרד הבריאות במקצוע שלכם. דרך אגב, אני שאלון קצר, occupational therapist, אני מבינה שיש פה שניים שלושה, תרימו את היד. אוקיי, יש מקצועות אחרים, אמרת לי, ארגונומיה, תזונה, פיזיותרפיה, הפרעות בתקשורת, בסדר. אוקיי, קודם כל, הרגולטור מאוד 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 חשוב לו והוא משקיע המון ברישוי. עבודה מאוד קשה, אתם מכירים את המהפך שחל לפני מספר שנים, 5-6 שנים, של הנושא של הכרה במעמד. שאמרו כל התחום הזה פרוץ, לא מוסדר, מה שבאמת מוסדר, יהיה רשאים לקרוא לו הכרה במעמד, שזה מקצוע מוסדר, ומה שלא נסדיר, ואתם לא יכולים להגיד, אני מרפא בעיסוק אם זה לא מקצוע מוכר ומוסדר. בינתיים התווספו עוד כמה מקצועות שהוסדרו, והמגמה היא שיש סדר והיגיון בכל הנושא של רישוי. למה זה חשוב? זה חשוב, אתם יודעים, א', בשביל מקצוענות של האנשים, אוקיי? ובית בשביל הקהל שבא לקבל את השירות שלכם, שלא יקבל אותו לא משרלטנים ולא ממתחזים, ולא מאנשים שהם מתחת לסטנדרט שהמקצוע קבע. אז הרישוי מאוד מאוד חשוב, ויש אגף לרישוי מקצועות רפואיים. בואו נראה למשל מה הדרישות, דרך אגב, הנה, אלו כל המקצועות שיש להם הסדרת רישוי, לא כולם בתוך סל ביטוח בריאות ממלכתי. וכאן אתם רואים שיש הבדל. יש חסם אחד שזה הסל שהוא חסם של זמינות ונגישות, כי הכסף הוא גורם של נגישות, אבל יש חסם שני שהוא חסם מקצועי לחלוטין. איזה מקצוע הוסדר ורשאי להתהדר בהכרה במעמד שאומרת, הבן אדם הזה רשאי לשאת טאג ולהגיד, אני קלינאי תקשורת או אני תזונאי, אוקיי? בלי לעבור על החוק, כי אם אין לך את ההכשרה והרישוי אתה עובר על החוק. ומה הדרישות ההשכלתיות וההתנסותיות שהיית צריך לעמוד בהם כדי להגיע להכרה במעמד הזו? אז זה שני טווחים שונים שבחלקם חופפים ביניהם. מה הרגולטור מאוד מאוד היה חשוב לו והוא מסדיר ודואג? אז הוא מדבר על תנאי קדם, תכף אני אראה לכם, והשכלה, מה הדרישות כדי לקבל תואר ובאיזה מוסדות מותר ובאיזה מוסדות אצור, ואם זה מחול אז מי וכמה ולמה, וכבר אנחנו יודעים שהיו שערוריות כאלה ואחרות של כל מיני תארים מכל מיני מקומות שקצת מפוקפקים, ולכן למשרד הבריאות הישראלי מאוד חשוב להסדיר את הנושא של הרישוי, לא רק לרפואה ולסיעוד ולמקצועות ראשיים, אלא לכל מקצועות הבריאות, ובטח שיושבים שם אנשים מהפרופסיה. איזה הכשרה? מלבד תואר דורש המקצוע תמיד הכשרה, שוליות, אוקיי? ואיזה הכשרה אנחנו דורשים כדי להגיע לתעודת מקצוע, לרישיון? כמה זמן אתה צריך להתנסות, באיזה מוסדות, איזה פעולות אתה צריך לעשות כדי להיחשב לבעל רישיון במקצוע שלך? בחינות, ברוב המקצועות יש לעבור בחינות כאלה ואחרות, ואפילו מדברים על תעודה זמנית וקבועה וכו'.
עד שאתה סוף סוף מקבל את הרישיון הנחשף, אתה עובר קצת הרבה בירוקרטיה, אבל בסוף זה בסדר, ולכולכם פה יש רישיון. הצד השני, במעבר חד, שמשרד הבריאות דואג לו, זה התליית רישיון. ברור שהוא מתעסק עם אנשים שלא עומדים בדרישות, אבל יש לו סמכות רחבה מאוד, שנובעת עוד מפקודת בריאות העם, אותה פקודה של המנדט הבריטי ששם אותה, לקחת לכם את העיסוק במקצוע. ופה אני אעשה לכם קוויז קטן, שאני תמיד שואלת בהרצאה אחרת על, על רשלנות רפואית, או רשלנות בכלל במקצועות הבריאות, מהר תראו שזה מסתנחרן ביחד. בעל מקצוע שנתבע, יכולים לקרות לו שלושה דברים. הוא יכול להיטבע במישור הפלילי, שהוא עשה משהו פלילי, אתם יודעים שהולכים עם, לרפואה למשל עד כדי תקיפה, עוולת תקיפה וכו'. הוא יכול להיטבע במישור האזרחי, שהמשמעות שלו היא, מה שאמרתם קודם, כסף, והוא יכול להיטבע במישור המקצועי, דהיינו ועדת משמעת. הפלילי אתה יכול לגמור בבית סוהר או בכתב אישום ותיק במשטרה, המקצועי כסף, לא המקצועי, האזרחי כסף, והמקצועי ועדת משמעת. מה לדעתכם הכי חמור? חד משמעית, אתם, דרך אגב, הפורום היחיד שאני קבלת את התשובה הזו, כי פלילי נשמע על הפנים, וכסף גם נורא קשה לנו להיפרד ממנו. אבל פלילי קשה להוכיח. בדרך כלל גומרים את בפשרות מחוץ לבית משפט. כסף הוא כסף, הוא בא והולך. מקצועי, אם יהיה ועדת משמעת במשרד הבריאות, ויש, והיא תתלה את הרישיון שלכם, מה תעשו מחר? אתם 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, עוסקים במקצוע שלכם, קמים כל בוקר, זה ה-professional identity שלכם, עשיתם ובסייט ושלחתם אותה לחול. מה אתם תעשו מחר? אין לכם רישיון. כנראה נרוויח יותר. תלוי במה, זה נכון, זה נכון. פעם... פרופסור פיגר. איך? פרופסור פיגר. כן. עכשיו, יש דוגמאות. הדברים האלה הם לא רימוט והם לא בשמיים. יש סמכות. לגופים המקצועיים שיושבים במשרד הבריאות ונותנים את הרישיון גם להתלות אותו. זה נכון, ועדות ושימועים וכולי, וזה נדיר, אבל יש. לפני שאני רוצה להראות לכם את הדוגמאות על מה שאני מדברת, אני רק רוצה לגעת בנקודות מסוימות שבישראל, ישראל שלנו, לא מוסדרות, כתוצאה מהאמת עיוות היסטורי. וזה הנושא של הכשרה מתמשכת ושל חידוש הרישיון. הרבה, רוב הארצות המערביות הגיעו למסקנה שמקצועות, בטח רפואה, אבל גם מקצועות אחרים, מקצועות הבריאות, זה דברים שמתחדשים. תיאוריות קמות ונופלות, יש התפתחויות, יש מכשור חדש, יש טכנולוגיות, יש הבנות, יש מחקרים, ואתה לא יכול להישאר עם אותו רישיון ואותו תואר שלמדת לפני 20 שנה. אחת ההרצאות המרתקות ששמעתי הייתה של פרופסור שפירר מילדים שפרש. והוא נתן הרצאה שאומרת, מאז שהתחלתי ללמוד רפואה ועד היום שאני פורש, מה השתנה? והוא פשוט הראה דוגמה אחרי דוגמה של דברים שפשוט התהפכו על פיהם, של נהלי טיפול, פרוטוקולים, הבחנות, דעות שהיו כשהוא התחיל שחור וכשהוא גמר לבן וההפך. ככה שבאמת אי אפשר לצפות שאם בעל אותו רישיון עם המקצוען משיג את הרישוי שלו בשנה מסוימת, הידע שלו יישאר לעד מעודכן אחרי 10 או 20 שנה, ולכן ברוב המדינות יש רישוי, יש דרישה ללימודים מתמשכים ולבחינות בצורה זו או אחרת, יותר קלה או יותר חמורה. בישראל? כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה מהיום ועד בכלל. אין הסדרה. עכשיו, מוסדות שונים מסדירים, מאפשרים לעובדים שלהם ללמוד ולהתקדם. בקצה, באפס קצה, ולפעמים גם עושים כל מיני שאלונים של ידע וכו', אבל אי אפשר להכריח עובד, אי אפשר לפטר עובד, אי אפשר לקדם עובד רק על סמך הקריטריון הזה, כי זה כבר יחסי עבודה. יש לנו פה לקונה גדולה, ומכיוון שיש גופים אינטרסנטים חזקים, גם אני לא רוצה שיבחנו אותי כל הזמן, גם אתם לא, לדעתי זו אחת הלקונות הפרופסיונליות שיש בישראל לגבי כל המקצועות הרפואיים. יש פתרונות תוקפים, כמו שאני דיברתי על עידוד לימוד, על מה אתה חושב? יש ממונה בטיחות למשל, שמחויבים לשמונה ימי השתלמות בשנה. אז כן, זה עידוד לימודים והשתלמויות. אוקיי. זה לא עידוד, זה מס, אחרת אתה מאבד את הרישיון.
אוקיי, בסדר, שזה, שזה אתה אומר השתלמויות. זה לא מקצוע מוכר, אני חושבת... תקבל השנה בתור מקצוע. כן? אז פה, אז במקצוע חדש שיסדיר את הנושא הזה. מקצועות אחרים שמבחינה היסטורית אין להם, אני יודעת, לפחות ברפואה, שיש התנגדות נורא קשה של הפרופסיה, של הרי. למרות שזה מאוד צודק. אז זה דוגמה טובה. אני גם חושבת שאתה לא יכול לנצח להישאר עם אותו ידע. אוקיי, תסתכלו שנייה. אני, מה הדרישות או המקדמיות לקבלת תעודה מקצועית? הבאתי פה את המקרה של פיזיו, אבל זה די דומה במקצועות אחרים. למה הבאתי דווקא את זה? זה ברור שיש שם שדרישות המקצוע מדברות על התואר ועל ועל ההתנסויות ועל המוסדות שהתנסית בהם וכו'. אבל מה ששישה אותי קצת, זה שלקחו פה שלוש דרישות שהן שוב פעם במקור שלהם מפקודת בריאות העם ומפקודת הרופאים, שהיא דריבת של פקודת בריאות העם, ותדעו לכם שאם אתם רוצים להיות פיזיותרפיסטים, טוב, גיל 18 זה בסדר, אני לא רוצה שילד בן 12 יעשה לי פיזיותרפיה, אזרח ישראל או תושב ישראל, יש פה איזו העדפה מתקנת, אפשר להתווכח על זה כן או לא, אינו חולה במחלה מסכנת, שזה קשה לי לראות מה יקרה למישהו שמקבל פיזיותרפיה ממישהו שחולה במחלה מסכנת, קל לי לראות את זה בכירורגיה, טיפה יותר בפיזיותרפיה, ולא הורשע, שזה גם סוג של תום לב מקצועי שלאו דווקא קשור למקצוע. אז תדעו לכם שאם אתם מתכוונים לעשות מעשה פלילי, אתם מסתכנים בהתליית רישיון שלכם בתור אוקופיישנל תרפיסט, למרות שזה לכאורה לא קשור, תשקלו פעמיים. אוקיי. פקודת הרופאים, כל הדברים הללו, כל הסמכויות הללו, באות מפקודת הרופאים, שהיא דריבת מפקודת בריאות העם, משנת 76, והאמת שזה לא כל כך התחדש, ככה אין איזה משהו מאוד מאוד מודרני בקשר לסמכויות של המקצועות הקיימים. אתה הערת את עיניי שברגע שיש מקצוע חדש שמוגדר, אז יש הרבה יותר אפשרויות, יש הרבה יותר אפשרויות להכניס דברים שלא היו שם מבחינה היסטורית עד אז. מכיוון שסימנו לי שזמני קצר, אני רק עוברת ואומרת לכם שאם חשקה נפשכם לראות את האנשים, והם לא רק רופאים, שמקצועם, שרישיונם הוטלה ונשלל, מפורסם הדבר ברשומות ציבוריות באתר משרד הבריאות. זה לא צחוק, זה לא רק בתיאוריה. אוקיי? אם ככה אני אעבור מהר ויומר שמלבד הנושא של רישוי ומלבד הנושא של איך ניקח להם את הרישיון אחרי שנתנו להם אותו, משרד הבריאות עוסק גם ברגולציה מקצועית. הוא עוסק בה בכמה אספקטים. כל מקצוע דורש רגולציה שעובדת על המעגל הקטן הזה שאתם רואים. בואו אנחנו נתעדכן בגולד סטנדרט של המקצוע, נקבע את הסטנדרטים של המקצוע, נתכנן ונטמיע אותם בשטח, נבקר שזה קורה, ואם זה לא קורה נעשה תוכניות שיפור. PDCA, המעגל האינסופי של כל הזמן שיפור מתמשך, וזה נכון כמעט לכל מקום. אז איך הרגולטור עושה את זה על מערכת הבריאות ועל מקצועות הבריאות בפרט? קודם כל בקרה. בקרה יש לנו שני גופים גדולים של הרגולטור. מי עובד בבית חולים פה? בית חולים, אז כל השאר מן הסתם בקהילה. פעם בשלוש שנים בצוות, היה צוות, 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 צוות לבית החולים, ועכשיו הם פעם בשנתיים באים גם לקהילה. צוות מאוד גדול שכולל את כל מקצועות הבריאות בכלל, ועושה בקרה בת יום על כל השירותים, אם בבית חולים ואם הקהילה, ועל האיכות המקצועית שלהם. זה סוג אחד של בקרה ויוצאים דוחות והמוסד נדרש לשפר. סוג אחר של רגולציה זה הנושא של נעלי עבודה. הרגולטור הסדיר את התהליכים המרכזיים בכל מקצוע בנהלים, ואתם מחויבים להתנהל לפי הנהלים. בכל מקצוע אני מניחה שיש איזושהי היררכיה של נותן שירות בשטח ואחראי שאחראי עליו, דוגמת יהודית שיושבת כאן, אחראית ארצית לריפוי בעיסוק במכבי. והבן אדם הזה לפחות, בטח גם אתם, אבל אני לא מאמינה שכולם, אבל הבן אדם הזה לפחות אמור להיות מאוד מאוד בקי בנהלי העבודה של הרגולטור של משרד הבריאות. אוקיי? אתם יכולים למצוא פה הגדרת התחום של המקצוע, הגדרת תפקידים וסמכויות, איך לקבל מטפל, איך לשחרר אותו, מה לתת לו, הפעלת שירות בבית חולים, הפעלת שירות ייחודי וכו'. לא הכל מוסדר, אבל הרבה פעמים, אני לא יודעת אם כולכם מכירים את זה, אבל לדעתי אם אתם רוצים להיות מקצועיים בתחום שלכם, אתם צריכים לדעת איפה לחפש את הנהלים האלה ולמצוא אותם, כי זה התחום שלכם, זה הפרופסיה שלכם וזה מה שצריך להנחות אתכם. אז זה קיים, out there.
משרד הבריאות יכול לא רק לבקר אתכם ולהגיד לכם מה לעשות, הוא גם יכול לתמרץ אתכם. והיום משרד הבריאות מאוד מאוד משתמש בכלי הזה שהוא קורא לו מבחני תמיכה, אתם מכירים קצת? מבחני תמיכה זה כסף בצד שמשרד הבריאות שם ואומר, אם תעשו מה שאני רוצה שתעשו ותקדמו את התחום שאני חושב שצריך לקדם, אתם, הגופים במערכת הבריאות, קופות או בתי חולים, תקבלו כסף. הכסף הזה צבוע ויהודי. שימו לב, למשל, מאחד מבחני התמיכה של 2011. למשל, הקופה יכולה לקבל כסף צבוע ויהודי אם היא תוסיף כוח אדם במקצועות הבריאות באזורי מצוקה, אוקיי? באזורים פריפריים. ככה שגם המקצועות הבריאות היום יכולים לקבל עידוד על ידי תמריץ של משרד הבריאות כדי לפעול בצורה הנכונה, והרבה פעמים זה מאוד מעודד את המקצועות הללו שאני בטוחה שנמצאים לפעמים בשוליים, כי רפואה תמיד זה חירום והרבה יותר חשוב. יש הכוונה של הרגולטור ותמריץ כדי להפוך ולאפשר גם את הטיפולים הללו. משרד הבריאות גם יודע לפקח ולמדוד, בינתיים הוא מודד אותנו בפרויקט אחד גדול וחשוב שקוראים לו פרויקט המדדים הלאומי. לצערי הדבר היחיד שקשור למקצועות הבריאות שניסיתי למצוא מתוכו זה הנושא של ה-BMI ובעצם תזונה. אני לא יודעת אם זה ילך לכיוון של הרחבה, אני חושבת שגם במדדים מוסכמים רפואיים אנחנו עוד לא מיצינו. אז אני חייבת להגיד שבנושא המדדים הלאומיים בפרויקט הזה, מקצועות הבריאות לא מאוד מיוצגים כפי שיעורם ב... איך אומרים, באוכלוסיית המטפלים. הנהלים הללו לא רק מסדירים איך אתה תתייחס לחולה ואת מי תקבל ומי לא, הם גם מסדירים עדיפויות. לא בכל מקום, ויש הרבה צורך לשפר, אבל אנחנו יודעים שהמערכת שלנו לעולם תפעל בחסר, ויש צורך להגדיר הרבה פעמים סדר עדיפויות. סדר עדיפויות, אני צריך למצוא מקום לסיים, אוקיי? ככה שיש לכם גם נהלים שמגדירים את הדבר הזה למי שמתלבט. אני רק רוצה לומר שכל הנהלים הללו הם יפים מאוד, המציאות בשטח לפעמים שונה, והזמינות לא מיטבית וכו'. פה לדעתי המערכת צריכה לשתף פעולה ולהשתפר, מפני שזה לא מספיק שרגולטור נותן פקודה לגוף מבצע, תשתפר, הוא גם צריך לתמוך פה ולאפשר לו, ופה אני מדברת בתור אחת עם כובע של נותן שירות ולא אחת עם כובע של רגולטור, אז הדעשייה פה עוד רבה. אני אדלג על כוח האדם במערכת הבריאות, אתם יודעים שזה טוב זה לא, ואני כן רוצה טיפה לגעת במעט זמן שנשאר לי בנושא של המודל הטיפולי. המודל הפטרנליסטי ברפואה שהיה שליט, בוא נגיד לפני 15-20 שנה, פינה את מקומו בהדרגה ולאט, אבל פינה את מקומו למודל אחר לחלוטין שהיום הוא הסטנדרט אוף קר, וזה המודל המולטי-דיסציפלינרי. אנחנו יכולים לראות את זה בעצם בכל מקום, בכל שירות, אנחנו יכולים לראות את זה בספרות המקצועית. בעצם גוברת ההבנה שאם אנחנו רוצים לשים את החולה במרכז, patient-centered care, אוקיי? אותו נושא שמאז ברוויק והאיכות ברפואה בשנת 1999 תופס את מרבית הפוקוס של המתן שירות לחולים. אם אנחנו רוצים patient-centered care, אנחנו צריכים לתת לו multidisciplinary care, 360 degrees care, ופה מאוד מאוד מועצם תפקידם של מקצועות הבריאות. בעצם רב מספור היום המספרן של מחלות ומצבים שדורשים טיפול מולטי-דיסציפלינרי. אוקיי? היום זה הסטנדרט אוף קר. ומה זה אומר שזה הסטנדרט אוף קר? האם זה אומר שמי שיכול יפעל בצורה כזו ומי שלא יכול ואין לו לא? לא, זה שזה הסטנדרט אוף קר מכתיב גם חבות משפטית. גוף שלא פועל לפי הסטנדרט אוף קר, ואם הסטנדרט אוף קר הוא טיפול מולטי-דיסציפלינרי, גוף שלא פועל כך יש לו חבות משפטית, אפשר לתבוע אותו בעבור טיפול שהוא לא מיטבי. ולכן, לדעתי, זה מאוד מאוד מעצים היום את המקום של מקצועות הבריאות, ואת הקשר שלהם, שהוא קשר ראוי לטובת החולה, עם כל השותפים שלהם במתן טיפול. אוקיי? נוצרת חבות. החבות היא לא רק של הגוף, היא גם של המטפל עצמו, כי ברגע שאתה ניצב במרכז הבמה, יש לך הרבה יותר חובות, אתה לא יכול להגיד, הרופא אמר ואני ביצעתי. יש לך הרבה יותר חובות למקצוענות, למתן טיפול נאות והולם, חובות שהם מוטלים עליך. עוד דבר אחד, במסגרת השינוי הזה, מורחבים גם סמכויותיהם של מקצועות הבריאות. אנחנו יכולים לראות את זה בסיעוד.
האחיות היום מותר להם חוקית לעשות הרבה הרבה יותר ממה שהם עשו פעם, וזה אתם קצת מכירים. גם הרוקחים כבר מותר להם לעשות יותר ממה שהם עשו פעם, ולאט לאט זה מחלחל גם לפיזיו. אני בטוחה שככל שהמצוקה במערכת הבריאות תגבר, מחד, המצוקה הפיננסית והמצוקה של כוח האדם שלא עברנו עליה, וככל שמקומם של מקצועות הבריאות ילך ויהיה מרכזי יותר, גם הסמכויות שלהם יתרחבו, והאמת שכאילו, למה לא? קחו למשל דוגמה אחת, קידום בריאות. פרויקט המדדים הלאומיים, בואו נקדם בריאות, בואו נעודד אנשים, לדבר איתם על המשקל שלהם, לדבר איתם על התזונה שלהם, לדבר איתם על הפסקת עישון. למה רק רופא יכול לעשות את זה? אוקיי? אין לי ספק שזה הטרנד הבא, מעבר לגבולות המקצוע שלכם, ו-the sooner the better, ומי שיכול וירצה להשתלם בזה, יהיה בעצם החלוץ בקרב העוסקים במקצוע שלו. אוקיי, אני אשמח גם להעביר לכם את ההרצאה, ואני אגיע לשקף שלא יחסו עליי. אוקיי, מסר, take a home message. קודם כל, מקצועות הבריאות הם חלק אינטגרלי ממערכת הבריאות. לא תמיד הייתה תפיסה כזאת. הרבה שנים זה נחשב בתור מותרות, או בתור מי שמודע נשלח לתזונאית, ומי שרופא שמודע ישלח לפיזיו וכו'. היום זה ממש לא ככה, ואנחנו כל הזמן מדברים על צוות. מעט מאוד דיבורים, בטח בקהילה וכבר הרבה פחות בבתי חולים, מדברים על המודל ההיררכי. המרכזיות הזאת של המקצוע מכריחה את המטפלים להיות הרבה יותר מקצועיים, לדעת הרבה יותר, למשל מהדברים שהצגתי פה, וגם להבין שמוטלת עליהם חבות, חבות מקצועית וחבות משפטית, לתת את הטיפול המיטבי לחולה ואת כל הזכויות שלו, כפי שנובעות ממספר חוקים שהמרכזי ביניהם זה חוק זכויות החולה. האתגרים שניצבים בפני המערכת שהיא באה לטפל במקצועות הבריאות, הם בעצם אותם אתגרים שניצבים גם בפני מקצועות אחרים. הנושא של תכנון כוח אדם, של שעות עבודה, של הטיוב של הפרופסיה ושמירת המקצוענות שלה. ומצד אחד זה לא מעודד, כי הקשיים שלנו אין לנו כל כך איך לפתור אותם, נושא כוח האדם והשכר, ומצד שני זה כן מעודד, כי כולנו באותה סירה, והולך ופוחת הסיכוי שיטפלו רק בחלק ובחלק אחר לא. אז זאת הנימה האופטימית שאני רוצה לסיים איתה. תודה רבה לכם.